התקשרת אליי איזה אחת, סיפור. אומרת לי, שלום, אני מדברת עם קובי קוריה. אתה אומר, כן. אומרת לי, אני רוצה שאתה תבוא, תעשה לנו סטנדאפ בהתנדבות. אמרתי לה, למה, מה? אמרתי לה, אנחנו מפונים. אמרתי לה, איזה מפונים, איפה אתם? אנחנו מפונים, אנחנו מהעוטף. אמרתי לה, איזה עוטף? עוטף תל אביב. אתה בא, אתה רואה לובי, מיליון ילדים, בלגן. עכשיו, אתה יודע, מסכנים כמה חודשים שם. והיא יושבת לי עם גרעינים ככה, כל הפעם, יאללה, תצחיק, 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 החבר'ה העצובים, תן בדיחות. אני אומר לה, רגע, רגע, נשמה, איך אפשר ככה לעשות סטנדאפ? אנחנו רואים ילדים, וזה אמרתי לה, אפשר להוציא את הילדים, לא, לא, עזוב, יאללה, תקדם. אמרתי לה, מה עושים? אמרתי לה, לך דבר עם מנהל המלון, אולי ישלח פה הבטחה. באתי אליו, אמרתי, תקשיב, אחי, איך אני יכול לעשות פה הופעה? הוא עושה לי, תקשיב, אנחנו את השליטה על המלון איבדנו. אתה רוצה, בהצלחה לך. כל פעם שאני בא, עושה קטע על הזקה, מדבר על הזקה, מתחילה הזקה. אתה מאמין לי? לך תעשה הופעה ככה. שיהיה, אל תדבר עכשיו. לא, עכשיו אנחנו לא בהופעה, אבל...